יאללה. ويده חיבור לעגלה. עושה לך טלפון? ככה? צריך להרים כריות? לא מרימים פה. לא? ולפי הגובה הכל בסדר? אתה יכול להיכנס. טוב שאתה שואל. אם הייתי לבד אני הייתי בודק. כן, יורד בודק. כן. אבל הוא פה אז הוא רואה, הוא אומר. הוא בטלפון. בסדר. גבר, אני נכנס? קוראים לו פאול. עוד טיפה. היידה. לא. לא. או שכן? לא. כנס טיפה רוורס, חזק. אני אסתכל. זהו, המשכת טיפה ואתה כבר אין לו לאן, זהו. סבבה. לא, הנה. זהו, סבבה. למה לא? שהזה יהיה פה, בפנים. בפנים, אז בוא תפתח מההתחלה. תפתח את העגלה? לא צריך. חושב שאני אעשה, תכניס אותו. לבד? זה אמור להיות לבד. לא, הוא התכוון. החור ייכנס בפנים. זהו. חזק. זהו. קדימה. זהו, נכון? מה שלמדתי ברישיון, שהפין פשוט נועל אותו, לא החור. בוא נעזור לך מצד שני. זהו? כן.
אוי, זה אביטל לתותח. שאל אותי אם אני נסעתי עם זה. אומר לא, מה זה, אם זה ספציפית או בכללי? אם זה ספציפי. עכשיו הגעת. לא, בכלל לא נסעתי עם זה. אבל אני יודע איך היא עובדת. אחי, אתה עובד בצבא, מה? לא, בצבא זה משהו אחר. אבל זה בסוף סמי, זה אותו דבר. לא, הפין, הנכון שעמדת בחור, לא זכור לי שהמורה לימד אותי על זה, הוא לימד אותי שהפין ננעל. כן, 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 כן. הנה, יצאת קדימה, נכנסת בבום, אחי, אין יותר. הגגה כבר התחיל להתפרפר. אתה מבין? בסדר גמור. וואי, יש לי מצלמה טובה, מסתדר. ומפה, בלעד, איך היא מסתובבת. מה? איזה מפחיד זה. בוקר טוב. מה מסתובב? איזה מגניב זה, תראה איך היא הולכת איתי ביחד. גלגלים מסתובבים. הגלגלים, כן. איזה זין זה. זה קשה, כן. לפעמים זה טוב, לפעמים זה לא טוב. אם אני בווידאו, אתה תצחק בבית, על זה שאני בלין. הנה, רואים כמו את הגלגל. ילד בלין, תראה. למה לא? כן, רואים את זה במצלמה אפילו, כן. אחי. אבל ברוורס יהיה קצת קשה נראה לי. לא לך, לכולם, כאילו, אני רואה פה אנשים שנוסעים ברוורס, זה מתסכל. יש לך מצלמת רוורס? לא, כן. אבל מה קורה שיש מטען? לא רוצה לכוון אותי? אני? כן. הכל טוב, לאט לאט, יש לך גם אור יום, הכל בסדר. עזוב שיש לי אור, אני לא רואה את מה אתה לא רואה? המרגיזה. מרגיזה? הוא עכשיו יגיד לי. מה אמרתי לך? בגלל הרוורס שאתה עושה בלי מכוון? אחוי. זה מה שאני, יש לי מה להגיד. בדיוק. וואלה, היא בורחת כמו בפול טריילר. נכון? כן. זה הקטע שלו, זה מתסכל. אתה יודע מה? אני הייתי מעדיף עגלה מרגילה, לא מסתובב. לא איבדתי, עשיתי טעות. לא, אתה תתפוס את זה, זה עניין של תחושה, אחי. לא, כן, זה עניין של תחושה, זה כמו שעכשיו יש לך הראשון לגיר עידני ובחיים נסעת לדני. אבל אתה מבין את העיקרון הפעולה. כן, הנה, אז זהו. 5-10 שניות הראשונות לך קצת קשה, לאט לאט, ואז תתחיל לרוץ. זהו. גם צריך... זה לא כאילו אתה ילד בן 16 שאתה לא מבין איך לתפעל את זה. הוא רוצה שאני אכניס אותה שמאלה. תצליח, בטח. שמאלה. היא בורחת שמאלה יותר מדי. לא, זה בסדר שהיא בורחת. אני בדיוק שם, הוא ביקש ממני. מה זה? לא, זה זה כל מיני דברים האלו, אני פחד. כן, כן. לא, זה הרעש של הזה. כן, של המנוע, כן. שנפל מתחת אליך. היידה ויטלי, אלוף. הנה, רואים הכל. לא רואים אותך תדאג, אבל אני ילד זה לא לא, הייתי. אל תדאג. אני לא פחד בזה. פתחתי ערוץ לא מזמן. יפה. בעיקר לאופנועים, כי יש לי 2 אופנועים. אבל אני אוהב גם משאיות. רק אם אני לא טועה, צריך להתיישר. וואלה, יפה. אז תתחיל לתפוס את זה.
אבל עדיף את זה מאשר פול, לא? יותר נוח. אה? כן, יותר קל. נכון? הנה. בלעתי, איבדתי. זה הקטע, זה הבאסה. וואלה, אני אומר לך, נראה לי הייתי מעדיף עגלה רגילה. איבדתי? לא, איבדתי. עוד לא. בלעתי. מה שנקרא ניסוי וטהייה. אומר ישר. שם, סבבה, שם. איפה? וואלה, אתה יודע, הוא נראה כמו הבעלים של תעבורה. Paul, сколько там? וואלה, בול. דווקא לא כזה, אתה יודע. לאט וניסוי וטהייה, אתה מרגיש שהוא בא לחבר את התיקונים, הכל כן, טוב. כן, כן, כן. אבל בוא נראה מה אם יהיה משקל. אותו דבר. מה זה משנה? אתה פורק אותה? כן, נפרוק אותה. יאללה. או, נוריד רגליים? על העצים או על ה... יאללה, חביבי. אוי, וואי, זה קשה. עד הסוף. כן, כן. עכשיו אני מתחילה. יאללה, הפול. עכשיו אני מתחילה, זה. יאללה, פלבול, אתה חייב פלבול. תראה מה זה, אתה עוקף אותי, המניאק. אוי, זה מעייף זה. זהו?
שאם יש עליה משקל, בואו לא גורמים ככה. בואו תסתרים קשים. קשים כאלה, כאלה, השקפות, הכל גרום. בשטח אתה לא מבין עליו. זה רק בעיה של זה, אבל שהגלות של משקל, שהן עמיסות, אנחנו לא מורידים אותם. והגרש לא מעניין, שהגיע אותו דבר בריחה. אז רגע, עכשיו. אבל לא חייב ששתיהם יהיו אותו גובה, למה זה כל רגע יורדת לבד. אז איך עכשיו הוא יצא אם זה באוויר? אשכרה. ניתקנו את העגלה.